כ-200,000 ניצולי שואה חיים כיום בישראל. עד כמה חזק הקשר בין הניצולים לדור הצעיר? כתבנו זיו מהלו היה היום בטקס במקיף א' בבאר שבע כדי לנסות להבין. ומה קיבלתי בתמורה? הוא עושה את לחם קטנה ואת שעשתה אותם מושבים רק לרגע. אבל מה יהיה מחר? מה אתן להם לאכול מחר? על הבמה, התלמידים יכולים להכניס תלבושת ולצאת מהתפקיד, אבל את זיכרון הקורבנות שנספו בשואה אי אפשר למחוק מליבו של הדור הצעיר. הייתי באושוויץ, במיידנק, במחנות ריכוז, מחנות מוות. מה ראיתי? בורות ירי, קברים, את תאי גזים. בכניסה למחנה השמדה באושוויץ, שבו ראיתי את כל השיירה של התלמידים, עם הדגלים של דגלי מדינת ישראל, התמלאתי כולי גאווה על עצם היותי אזרח במדינת ישראל. במקיף א' בבאר שבע נערך כמדי שנה הטקס לציון יום השואה והגבורה. את משמעות המילה הגבורה, שאפיינה חלק לא קטן מהניצולים, רובנו לא כל כך מבינים. רק בתקופה האחרונה, מאז שהייתי בפולין, הבנתי מה זה לגבורה. הבנתי שבאמת יש פה גבורה, כי אנשים נשארו בחיים, אנשים שרדו את זה, אנשים נלחמו על החיים שלהם. כיום חיים בישראל כ-200,000 ניצולי שואה ומספרם הולך ופוחת מדי יום. בשנים האחרונות קיים החשש שהחיבור בין הדור הצעיר לשואה הולך ומתרופף. יש קושי לבני הנוער בהחלט להתחבר קצת ליום הזה, כי בכל זאת זה קצת רחוק מאיתנו בכמה שנים. זה יום שהוא לא פשוט, אנחנו לא רגילים להתמודד עם דברים כאלה. בטקס מפנה אחד השוהים במחנה טענות כנגד בורא עולם. איפה אתה? למה אתה לא כאן איתי עם כולם? ימי הדומייה שלך לא יספיקו לשישה מיליון. אחד ועוד אחד. עם שלם כמעט נכחד ואתה לא כאן. אלון, תלמיד כיתה י' ב', נאלץ להתמודד עם התפקיד המורכב ביותר. הוא מאמין כי הדמות אותה הוא מגלם היא חלק מהתפקיד שלנו לזכור. זה חלק בלתי נפרד מההצגה ומכל הטקס עצמו. צריך להעביר את כל מה שקרה אז, וזה חלק מכל הסיפור.